טוב, אנחנו באבן העזר, אנחנו בסימן למד ח' בסעיף חף א'. אז הוא מקדש אותה ואומר לה, על מנת שירך בית כועפר, זאת אומרת שדה שיש לי, הרי זה מקודשת, ויראי, ואם ראה, כן, ששכר מאחרים או שלקר באריסוס אינה מקודשת. Same story. אם הוא אומר, אני אקדש לך על מנת שנראה לך שדה, בית כור שיש לי, אז היא מקודשת מיד אם יש לו בית כור. אבל אם באמת אין לו בית כור, הוא שכר את זה מישהו אחר, או...